כל היום אנחנו מברכים ברכות ובורא עולם, אנחנו מברכים מלך העולם, מלך העולם, מלך העולם, מלך העולם, כל הזמן מלך, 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 אבל לא סתם מלך, מלך העולם. אבל בראש השנה אנחנו אומרים מלך על כל הארץ. בורא עולם מולך על כל הארציות, על כל החומר, על כל אוצרות הנפט, על כל היהלומנים, על כל ההייטקיסטים, על כל החומריות בעולם, מלך על כל הארץ. בן אדם שהוא מבין את זה, שבורא עולם מולך על כל הארציות, על כל החומר, הדברים האלה מתגמדים, שמי זה בורא עולם? הכל שלו, כל מה שאני רוצה להשיג, כל הכיסופים שלי, כל השאיפות שלי, כל הרצונות שלי, הכל זה בידיים שלו, המפתח אצלו ביד. יום בו כל בריאות ייפקדון, כל הבריאות עוברים לפניו. מקרצייה קטנה שהיא נמצאת על איזה כלב והיא מוצצת לו את הדם, ואתה הולך לקנות תרסיסים ושמפונים וזה, להוציא את הקרציות, פתאום תקועה לו באוזן, זה מה שמחיה אותה. ובעולם קבע בהשגחה הפרטית שהיא תגיע לזה הכלב המיועד ולא לכלב של שכן, ומה שלא ניסית ולה נקבע עכשיו חיים, אתה לא תצליח להיפטר ממנה. בעולם נתן את הגזרה, הוא קובע הכל. אנחנו צריכים להבין שהמלך הוא החיל הכל, הוא המלך, הוא הפטרון. וברגע שאנחנו נבטל את עצמנו כלפי המלך הזה, אז אנחנו, יש לנו שייכות לחיות עם המלך. יש הבדל, אדם שהוא מורד במלך ואדם שהוא חי חיים עם המלך. ברגע שאתה מתבטל למלך, אתה נכנע למלך, אתה חי חיים עם המלך, אתה מקבל את הגזרות שלו, אתה הופך להיות חלק ממנו.